שלום, ערב טוב. טוב, אני רוצה היום לדבר איתכם על פרשת ויקרא, שהיא פרשה שאני חוויתי אותה באופן אקזיסטנציאלי, זאת אומרת, זו פרשת בר מצווה שלי. אז תודה רבה, תודה רבה. ואני זוכר שבתור ילד, זה טראומה לא קטנה שאתה צריך להתייצב מול פרשה כל כך משעממת. מה עושים עם קורבנות? וגם הדרשן שהיה לי בבית כנסת, הוא היה דרשן גדול, גם הוא התלבט, איך אפשר לדבר עם ילד בן 13 על קורבנות? מה זה בדיוק אמור להגיד לו? ואולי כמצב של תיקון פסיכולוגי אני עכשיו הולך לעשות איתכם מסע אל תוך הדבר הזה שקוראים לו הקורבנות, בניסיון להבין כיצד הריטואל או כיצד הדבר הפורמלי, יש מי שיגיד פרימיטיבי, הזה יכול להפוך להיות לחלון שדרכו אנחנו יכולים לחבוק את כל מה שמתרחש כמעט בתוך המחשבה היהודית, ולנסות לראות כיצד הפרשנויות השונות לקורבנות יכולות לשמש כחלון לשני מרחבי מחשבה שונים לגמרי. במילים אחרות, אני רוצה בשעה הקרובה לעבור איתכם את החוויה המסוימת של לחשוב באופן פילוסופי על הקורבנות, כמו גם לחשוב באופן פילוסופי, כמו לחשוב באופן קבלי על הקורבנות, ולצורך זה אני אנסה להכניס אתכם אל תוך העולם הזה בצורה שאני מקווה שתהפוך להיות לסבירה. אני חושב שזה כבר היה פעם שאני עמדתי מול הקהל הזה ואני דיברתי איתכם, אני חושב שזה היה לפני שנתיים או משהו כזה, דיברתי איתכם על מושג שדרכו אפשר להבין את כל צדדי המחשבה היהודית. המושג הזה היה מושג הקדושה. וגם אם אתם הייתם שם וגם אם לא, אני הולך לעשות את זה קצר, שבו אני אנסה להראות לכם כיצד המושג הזה, לנסות להבין מה זה קדושה, יבהיר לנו לא רק מה זה המושג עצמו, אלא יותר משהוא יבהיר לנו מהו המושג עצמו, הוא יבהיר לנו מה המחלוקת העמוקה שמתרחשת בתוך המחשבה היהודית. ואם תרצו, וזה, זאת אומרת, זה קל מאוד לעשות את הדחיפה הזאת הלאה, אפשר להראות כיצד כל התרבות היהודית, ואם אתם רוצים גם התרבות הישראלית, חלוקה על המושג הזה, של מושג הקדושה, על כל הקונפליקטים והמתחים שיש בתוך החדשות שאנחנו נשמע היום בערב. אז עכשיו נשאלת השאלה, מה זה קדושה? מה זה קדושה? העמדה הראשונה, כמובן, אם אני אתחיל, אם הייתי עכשיו מבקש מכם להגדיר לי קדושה, כן? אז אני משער שהתשובות הראשונות שהייתי מקבל זה ההפך מחול, שזה לא אומר לי הרבה. ועוד ניסיון אחד כדי שאני אדע. משהו עליון. זאת אומרת, הקדושה יהיה משהו עליון, או, וזה לא תמיד יגידו את זה כך, זה כבר קצת יותר מתקדם, יגידו שזה משהו פרוש, משהו מובדל, משהו שאי אפשר לגשת אליו, כן? ואז אני אגיד כך, כשאנחנו מדברים על קדושה, אפשר לדבר על הקדושה הנורמטיבית. אחר כך אנחנו נקרא לקדושה הנורמטיבית גם קדושה טרנסדנטית. למה אני מתכוון? הקדוש הוא תמיד המובדל, הפרוש, זה שאנחנו החלטנו שיש מערכת מסוימת של חוקים שרק דרכה אפשר להגיע אל אותו דבר. זאת אומרת, אני עכשיו שואל את עצמי את השאלה, איך אני הופך את החדר הזה לקדוש? והתשובה תהיה, הדרך להפוך את החדר הזה לקדוש זה ליצור איזה שהם גדרים, סייגים לגבי מי יכול להיכנס לחדר, מתי אפשר להיכנס לחדר, באיזה צורה אפשר להיכנס לחדר, ואז החדר הופך להיות לקדוש. כן? למשל, אני רוצה להפוך את המקום הזה לבית כנסת, ואז מה אני עושה? אני מחליט שבמקום הזה, כן, במקום הזה מתפללים,
זאת אומרת, עושים כאן איזשהו ריטואל, במקום הזה לא ישנים, במקום הזה לא אוכלים, במקום הזה לא מפצחים גרעינים, במקום הזה לא עושים דיסקו. כן? או אני רוצה להפוך את הכיסא הזה לקדוש, אז הכיסא הזה יהפוך להיות לקדוש אם אדם מסוים ביום מסוים יישב עליו. אני רוצה להפוך את קודש הקודשים לקדוש. אז מה אני אגיד? אדם מסוים ביום מסוים יכול להיכנס אליו. הכהן הגדול ביום הכיפורים. נכון? זה תפיסה נורמטיבית של הקדוש, של הקדושה. לשון אחר, המעשה הוא זה שמכונן את המקום כנבדל. אוקיי. עכשיו, כמובן שהעמדה הזאת היא גם נורמטיבית, אבל היא גם סוציולוגית. מדוע היא סוציולוגית? היא סוציולוגית בגלל שבקבוצה מסוימת החליטו שחדר מסוים הוא קדוש. קבוצה אחרת החליטה שזה לא. נכון? זאת אומרת, זה נכון רק כלפי אותם אנשים שעושים את המעשה הזה. אז הקדושה הזאת היא גם נורמטיבית והיא גם סוציולוגית. עכשיו, אני רוצה לטעון דבר פשוט. מה שאני אמרתי לכם עכשיו, בואו, אני אתן לכם דוגמה נוספת רק כדי שהדברים יהיו ברורים. ספר תורה הוא קדוש. למה? כי אם הוא נופל צמים, אסור לשים עליו שום דבר. אם הוא עובר, מנשקים. כשהוא נכנס, קמים. זהו. זאת אומרת, אם מחליטים באופן מאורגן שכשהוא נכנס לא קמים, כשהוא עובר לא מנשקים, כשהוא נופל לא צמים, ואפשר לשים עליו מה שרוצים ואפשר לדרוך עליו, אז הוא לא קדוש. הוא קדוש רק אם החברה החליטה שזה רציני. והיא מחליטה שזה רציני רק אם היא עושה משהו שמבהיר שהעסק הזה הוא רציני. אם תרצו, חיי אדם זה דבר קדוש. למה? כי יש מערכות נורמטיביות שמאגנות את הרצינות של המושג הזה. למשל, אי אפשר ליטול את זה. ואם נוטלים את זה, אז צריכים לעבור מהלך שלם של חקיקה ובדיקה וחקירה, האם מותר ליטול את הדבר הזה, ורק בתנאים מסוימים אפשר ליטול את הדבר הזה. ולכן הערך הזה הוא ערך קדוש. הדרך לבטל את הדבר הזה זה על ידי זה שפשוט כל אחד עושה מה בראש שלו. ואז הוא כבר לא קדוש. כן? זה עמדה, עכשיו אני אגיד עוד, זה עמדה אחת. בסדר, תזכרו את זה. העמדה השנייה של מה זה קדוש, תגיד לא. באופן עמוק, מי שחושב שהקדושה היא קדושה בגלל נורמות ובגלל חברה שמחליטים משהו, לא מבין באופן עמוק מה זה קדושה. קדושה היא נוכחות אלוהית המצויה באיזשהו חפץ. כן, אני שואל את עצמי, למשל, את השאלה, מה זה העץ הקדוש? נכון, העץ הקדוש זה אחד מהעצמים הראשונים שזיהו אותם כדבר קדוש, כבר בעולם האלילי. מה זה עץ קדוש? התפיסה הנורמטיבית, סוציולוגית, מה תגיד? אתם יודעים מה זה עץ קדוש, נכון? כל אחד ראה פעם עצים שקושרים עליהם כל מיני דברים מוזרים. נכון? עכשיו, מה זה עץ קדוש? עץ קדוש, יגיד, בעל התפיסה הנורמטיבית סוציולוגית, עץ קדוש זה עץ שהחברה החליטה שהוא קדוש. זאת אומרת, מייחסים, כשניגשים לעץ הזה וחושבים שקושרים משהו ומתרחש משהו, זה עץ קדוש. אם החברה הייתה מחליטה שעושים את זה לעץ אחר, כל הפונקציות שיש בעץ הזה היו עוברות לעץ אחר. זה תפיסה נורמטיבית סוציולוגית. ומה יגיד התפיסה האימננטית? התפיסה האימננטית, בניגוד לתפיסה הסוציולוגית נורמטיבית, תגיד, כן, השכינה שורה על העץ, או בלשון יותר אוניברסלית, יש רוח אלוהים. רוח אלוהים שורה, האלוהי שורה בתוך העץ הזה, ואני רוצה לומר שבתוך העץ הזה יש אנרגיות, יש פעולות, יש כוחות, שאינם נמצאים בעץ אחר. הסנה למשל. דוגמה טובה. טוב. זה, הסנה באמת זה דוגמה רעה מבחינתי, כי קשה לי להסביר את זה בשני הכיוונים. אבל, כן, אבל למשל, ואז אני שואל את עצמי, מה זה אומר? בואו נחזור שנייה לספר תורה. הספר תורה הופך להיות לקדוש. לא בגלל שאני קם כשהוא נכנס ואני מנשק כשהוא עובר וכו' וכו', אלא הוא קדוש בגלל שהוא כשלעצמו קדוש. יש בו כוחות אלוהים. לכן אני מגיב כלפיו.
הנורמה באה על מנת לבטא את הבנתי לגבי הסיטואציה שבתוכה אני נמצא. טוב? אוקיי. הבנתם אותי, נכון? יפה. עכשיו, מה זה אומר? אני אגיד לכם כך פשוט. אם הבנתם אותי, כולכם סיימתם את ה-BA במחשבת ישראל. בגלל שאני רוצה לומר לכם באופן גורף. כי אני עכשיו, אני נזהר, אבל למען האמת אני לא מכיר טקסט שסוטה מזה. כל הטקסטים הפילוסופיים, הימי ביניימים, היהודיים, הדתיים, הם נורמטיביים סוציולוגיים. וכל הטקסטים הקבליים והחסידיים הם טקסטים אימננטיים. זאת אומרת, ברגע שאתה קורא טקסט פילוסופי, אתה צריך להבין, אתה עומד לפני טקסט שחושב באופן סוציולוגי ונורמטיבי, ולכן הכל נגזר מתוך ההיגיון הזה. ואילו ברגע שאתה קורא טקסט שהוא טקסט קבלי, הסטרוקטורה החשיבתית שלו, כן, צורת החשיבה שלו היא חשיבה אימננטית. טוב, אז סיימתי את ההרצאה, תודה. עכשיו תראו, מה זה אומר? זה אומר עוד משהו אחד. עוד משהו אחד זה אומר, וזה חשוב, התפיסה הסוציולוגית היא תפיסה שהיא הרבה יותר נוחה לאדם שלא שותף לעולם דתי. זאת אומרת, אני יכול לשאול את השאלה, איך בעולם חילוני, מהו קדוש בעולם חילוני? והתשובה תהיה, אני לא יכול לדבר על עולם, בעולם חילוני, על האלוהי ששרוי בחפץ. הרי אני לא עומד מול האלוהי. זה לא חלק מהמילון שלי. התשובה תהיה, אני עומד מול דברים שהחברה החליטה שהם קדושים והיא מבטאת את הדבר הזה. נכון? בית המשפט העליון. או ערך החיים, כפי שאני אמרתי פעם לפני כן. אני לא צריך את אלוהים כדי לקדש את ערך החיים בתפיסה הסוציולוגית נורמטיבית. אלוהים הוא מחוץ לסיפור. אלא מה? שבתוך התפיסה הסוציולוגית נורמטיבית, אני עושה עוד מהלך אחד. ואני אומר, יש תפיסה סוציולוגית נורמטיבית שהיא גם דתית. ומה היא אומרת? היא אומרת, רק דבר אחד הוא באמת קדוש. זה אלוהים. ולמה אלוהים הוא קדוש? כי הוא המעבר המוחלט. הוא הטרנסדנטי. הוא המובדל המוחלט. הוא הבלתי מושג. אם אנחנו רוצים לדבר על הקדוש או על הקדושה כדבר של מובדל, אזי האלוהי הוא המובדל האולטימטיבי. אבל כשאני מדבר על הדבר הזה, אני רוצה לומר עוד דבר. האל הוא הקדוש, וכל דבר שנמצא בעולם, לעולם לא יכול להיות קדוש. מה הוא יכול להיות? מקודש. זאת אומרת, רק האלוהים הוא קדוש כשלעצמו, הוא הנבדל כשלעצמו, ואילו כל דבר אחר שאני עושה במסגרת החיים הדתיים שלי, אני יכול מקסימום לקדש את הדבר. אבל בכוח הנורמות ובכוח ההחלטות של החברה, אבל לעולם הדבר הזה לא יהפוך להיות לקדוש. ברגע שהוא יהפוך להיות לקדוש, זה אומר שמה? שאני הפכתי אותו לאלוהים. וברגע שהפכתי אותו לאלוהים, זה יפה. אז הנה, זה כל הפילוסופיה של לייבוביץ' על רגל אחת. זה הפילוסופיה של לייבוביץ' על רגל אחת, שבו אנחנו מבינים עד כמה זה חמור על פי הפילוסופיה של הקדושה הנורמטיבית, סוציולוגית, טרנסדנטית, כן, אתם איתי? להפוך משהו בעולם למשהו קדוש ולהתבלבל בין מושג הקדוש לבין מושג המקודש. עכשיו הגענו כבר לפוליטיקה. לא בדיוק, לא. אני יודע, אני יודע. נכון, זו דוגמה מצוינת מה שאתה אמרת, ואז אני שואל את עצמי את השאלה, הוא צודק. ואז אתם תראו שכל מושג של עם קדוש אתה על השם אלוהיך, כל דבר כזה הופך להיות לבעל פירוש כפול. אתה יכול להגיד, אתה עם קדוש כי אתה עושה א', ב', ג', ואם אתה לא תעשה א', ב', ג', אזי אתה לא קדוש, או שאתה קדוש באופן עמוק, בין אם תעשה ובין אם לא תעשה. בתפיסה הראשונה, המצוות הופכות להיות, בתפיסה הנורמטיבית סוציולוגית, המצוות הופכות להיות למרכיב בסיסי שבלעדיו שום דבר מעניין לא מתרחש, ובתפיסה השנייה, המצוות הן רק ביטוי ותגובה על הדבר.
עכשיו, רק כדי לסבר את האוזן, ובזה אני מסיים את הסיפור הזה. רק כדי לסבר את האוזן, התפיסה האימננטית היא תפיסה שגם אדם שהוא לא חי בתוך עולם דתי יכול להבין אותה. למשל, אימא. בסדר? אימא היא אימא שלי בגלל... כן, אבל מבחינתי, מבחינתי היא אימא כשלעצמה. גם אם אני לא אתנהג אליה כאימא, היא אימא. מעמדה כאימא לא תלוי בנורמות שאני מפעיל עליה. אם אני לא אפעיל עליה את הנורמות של אימא, זה לא בעיה שלה, זה בעיה שלי. אני לא מבין את הסיטואציה שמולה אני עומד. היא לא תפסיק להיות אימא בגלל חוסר ההתנהגות שלי. זו עמדה אימננטית. זאת אומרת, זה תרגום של מה זה העמדה האימננטית. בסדר? טוב. עכשיו, תסתכלו. להסתכל, אני לא יודע. אין לנו הרבה זמן. אין לנו הרבה זמן. אתם הבנתם אותי, נכון? יפה. אז אני רוצה עכשיו... תראו, למשל הטקסט הראשון, אני אעשה את זה בקיצור נמרץ. כי כל הדברים מכונים בשם שכינה. זה עמדה של מנחם נחום מצ'רנוביל, עמדה חסידית, שטוענת בדיוק את מה שאני אמרתי עכשיו. זו התפיסה האימננטית. כל הדברים מכונים בשם שכינה. דהיינו חיות השם יתברך, השוכן בכל הדברים. כן, באופן עמוק השכינה מצויה בכל. ואם הוא עושה דבר, כן, אדם עושה חטא, כפי שעושים אנשים המוניים, זאת אומרת, התפיסה האימננטית חושבת, מדוע אדם עושה חטא? מה הפסיכולוגיה מאחורי החטא? הפסיכולוגיה מאחורי החטא, תגיד העמדה האימננטית, היא שאנשים מניחים שהם לבד בחדר. אם הם היו מניחים שאלוהים בכבודו ובעצמו נמצא בתוך החדר, הם לא היו עושים את זה. אבל הם מניחים שהם לבד בחדר, ואם אתם לא רוצים, הם לבד בעולם. אז אם הם עושים חטא, סימן שהם עושים הפרדה. הם חושבים, יש איזשהו אזור שאלוהים לא נמצא בו. שוב, אם הוא עושה דבר כפי שעושים אנשים המוניים, אז מפריד חס ושלום. זאת אומרת, הוא יוצר הפרדה, כאילו יש איזשהו אזור שאלוהים לא שרוי בתוכו, שהקדוש... לא, שאין בו קדושה. ועל כן בוודאי, מי שיש לו דעת זה יראה בכל דבר הפנימיות המקיימו שהוא שכינתו ברוך הוא והדבק בו. כן? זה עמדה שהיא באופן עמוק עמדה אימננטית. העמדה הנורמטיבית סוציולוגית תטען, ועכשיו נחזור רק שנייה לחטא העגל, שבו משה רבינו לוקח את הלוחות וזורק אותם ברגע שהוא רואה את העגל, את העם מסביב לעגל, ואז שואל רב מאיר שמחה הכהן מדווינס, בעל משך חוכמה, למה הוא זורק את הלוחות? והתשובה היא, למה הוא זורק את הלוחות? הרי יכול לשים אותם בצד וללכת לסדר את העניינים. מדוע הוא עושה את זה? והתשובה היא שהזריקה הזאת היא מהלך חינוכי שמאמור להסביר להם מה טיבם של לוחות קדושות. מקודשות, סליחה, מקודשות. אנשים שרוקדים מסביב לעגל חזקה עליהם, שהם חושבים שבעגל יש כוחות אלוהיים אימננטיים. ואם אני אלך למטה ואני אפזר את ההפגנה ואני ארכה בהם וכו' וכו', ואז אני אביא להם את הלוחות שהגיעו בהר סיני 40 יום וכו' וכו', אז מה הם יגידו? בסדר, אתה לא רוצה שנרקוד מסביב לעגל, נרקוד מסביב ללוחות. הם באופן עמוק לא מבינים מה טיבה של העמדה המונותאיסטית. העמדה המונותאיסטית מדברת על אל טרנסדנטי. אל טרנסדנטי לא נמצא בעולם, אל שלא נמצא בעולם לא מאפשר להצביע על משהו כמשהו קדוש. ולכן אומר בעל משך חוכמה, אל תדמו כי המקדש והמשכן הם עניינים קדושים בעצמם. חלילה! השם יתברך שורה בתוך בניו, אם המה כאדם עברו ברית, הוא שר מהם כל הקדושה, והמה ככליכול. ויותר מזה הלוחות, מכתב אלוהים, גם המה אינם קדושים בעצם. רק בשבילכם. ואין בהם קדושה מצד עצמם. רק בשבילכם. שאתם שומרים אותם. סוף דבר,
אין שום עניין קדוש בעולם שיוחס לו עבודה וקנייה, רק השם יתברך הוא קדוש. אוקיי, ראינו את שתי העמדות הללו. עכשיו, איך זה קשור לקורבנות? והתשובה היא ששתי העמדות הללו, כשהן נכנסות לפרשת ויקרא, הן קוראות את מעשה הקורבן באופן שונה לגמרי. הקריאה הראשונה היא קריאה נורמטיבית, סוציולוגית וטרנסדנטית. והקריאה השנייה היא קריאה אימננטית. הקריאה הראשונה היא קריאה פילוסופית. והקריאה השנייה היא קריאה קבלית. ואני אתחיל בניסיון לבאר כיצד הרמב״ם, גדול הפילוסופים היהודים בימי הביניים, ואחד הגדולים בימי הביניים בכלל, קורא את הסיפור הזה של הקורבנות. כן? עכשיו, כמובן שפה צריכים לעשות קורס מבוא קצר בפילוסופיה אריסטוטלית ובמפגש של אריסטו עם העולם הדתי. אבל אתם לא תיתנו לי. ולכן אני אגיד את זה רק, אני אגיד את זה בצורה מאוד מאוד פשטנית. התפיסה הפילוסופית, בדיוק על פי אותו היגיון של הקדושה הנורמטיבית, סוציולוגית, טרנסדנטית, אומרת את הדבר הבא. התכלית של האדם היא תכלית אחת. היא מכוונת, כן, המטרה זה להתכוון אל האמת האינסופית המצויה מעבר לעולם. זאת אומרת, שהשכל יהיה מכוון אל הטרנסדנטי. אם תרצו בלשון אפלטונית, אידאת האמת היא הדבר שאליו צריך להתכוון האדם. כל שאר הדברים הם אמצעי כדי להגיע לתכלית הזאת. אמת מדעית. אמת מדעית ואמת מטה-מדעית. בדיוק כך. זה מעשה בראשית ומעשה מרכבה. קודם כל אתה צריך ללמוד מעשה בראשית, שזה הטבע, המדע, ואחר כך להבין את הלוגיקה העומדת מאחורי הטבע, שהם בעצם תארי פעולותיו של האל. עכשיו, מאיפה מגיע הפולחן? מה החלק של זה בתוך הסיפור הדתי? והתשובה היא, החלק של הפולחן הוא פשוט טעות. טעות לוגית. כן, 10 דקות לפני תחילת הדבר הזה, עוד פעם הסתכלתי במקורות והגעתי למסקנה שפשוט שכחתי להביא לכם מקור אחד. הייתי צריך להביא לכם כדי להבהיר את העניינים, את פרק א' של הלכות עבודת כוכבים של הרמב״ם. ושם הרמב״ם מתאר בצורה מאוד פשוטה כיצד ברגע מסוים טעו בני אדם טעות, טעות לוגית. והתחילו להמשיל את, אני חושב שזה בלשון שלי, לא בלשון שלו, הם התחילו להמשיל על האל, משלים, בבחינת משל למלך בשר ודם שהיו לו משרתים וכו', אתם מכירים את הסיפורים האלה? וברגע שהתחילו להמשיל משלים כאלה על אלוהים, באותו רגע התחיל ההיגיון האנושי, הדמיוני, הוויזואלי, ליצור עוד ועוד חובות. שהם היו אמורים לספק את רצונו של האל, שהפך להיות ליותר ויותר ויזואלי, ויותר ויותר אנושי, ואז הגיעו בהתחלה אנשים שבאמת רצו לפאר ולהאדיר את שמו של האל המופשט האינסופי, שאינו צריך דבר, אבל לאט לאט גם הגיעו נביאי שקר, והתחילו להמציא כל מיני סיפורים מיתוסים, שבתוכם התחילו לבנות מקדשים ולהקריב קורבנות, על מנת ליצור דת ולהקריב, שבעצם אחוזה בכוח הדמיון. ואם אתם רוצים את זה בלשון מורה נבוכים, זה מופיע אצלכם במקור מספר 3. כאשר תתבונן בדעות עתיקות, פסולות אלה, יתברר לך שהדבר המפורסם אצל אנשים כולם היה שעל ידי עבודת כוכבים, תיושב ותיבנה הארץ ותפרנה הארצות. אתם מבינים? נוצר איזשהו מיתוס. שאם עושים את הפולחן הזה והזה, העסק עובד. זה סיפור. חכמיהם, סגפניהם ובעלי הוראה שביניהם היו מטיפים לאנשים, ומלמדים אותם שהחקלאות שעליה קיימת מציאותו של האדם, תשלם ותצליח, בהתאם למבוקש, רק בכך שתעבדו את השמש והכוכבים.
ומכיוון שהדעות האלה היו מפורסמות מאוד, אגב, מפורסמות זה בניגוד למשכילות, זאת אומרת, אין כאן שום דבר שנגזר מתוך השכל. זה בדיוק ההבדל בין המחשבה השכלית לבין המחשבה המפורסמת. המחשבה השכלית היא דבר שנקבע על פי המתמטיקה. שום דבר מהסיפורים, מהמיתוסים הדתיים הללו, לא נקבע על פי המתמטיקה. מה זה מפורסמות? מפורסמות זה מה שמצוי. זה מה שמקובל. כך אנשים אומרים. זה מה שמספרים מסביב לקומזיץ. ומכיוון שהדעות האלה היו מפורסמות מאוד, קשרו את פולחן עבודה זרה עם החקלאות. כי החקלאות היא דבר הכרחי לקיום האדם ורוב בעלי החיים. וכומרי עבודה זרה הללו, הכמרים הללו, היו נועמים בפני האנשים, שעה שהיו מתכנסים במקדשים ומדגישים באוזניהם, שעל ידי הפולחנים האלה ירדו גשמים, העצים ייתנו פרי, והארצות תהיינה פוריות ומיושבות. זאת אומרת, גם נוצר מפתח של שכר ועונש, באופן מיתי. כאשר התפרסמו הדברים, אלה, עד שנחשבו לוודאים, עכשיו, אתם יודעים, עכשיו אנחנו נמצאים בבעיה חינוכית. איך? ופה אנחנו נכנסים ממש לבעיה הקלאסית של הרמב״ם. איך אנחנו מתעלים אנושות שהיא עובדת עבודה זרה, שהיא איבדה את מאור האמת, מההרגל הפולחני שלהם ומההרגל המיתי שלהם, אל אפיק של חשיבה פילוסופית? זה בעצם הבעיה החינוכית של הרמב״ם בכל הכתבים שלו. ואז הוא אומר, כאשר התפרסמו דברים אלה, וכאן הוא מדבר על עבודה זרה בכלל, עד שנחשבו לוודאים, זאת אומרת, מחנך לא יכול לעמוד מול כיתה בלי להתחשב בתרבות שהכיתה הזאת עובדת בה, ורצה האל להתעלה מתוך רחמים עלינו למחוק טעות זו מדעתנו ולסלק את היגיעה מגופנו. שימו לב, זה בזבוז אנרגיות, מתבזבז על שטויות. על ידי ביטול אותם מעשים קשים וחסרי תועלת, ונתן לנו תורה על ידי משה רבינו. והודיענו משה בשמו התעלה שאם יעבדו לכוכבים ולפסילים האלה, תהיה זאת סיבה שיעצרו הגשמים. ותחרב הארץ ולא תצמיח דבר, ופירות העצים יפלו ויבואו פגעים במצבים, ומחלות לגופים וחיי אדם יהיו קצרים. כן, זאת אומרת, מה יצרנו? מה התורה יצרה? מיתוס מאופך. היא יצרה מיתוס מאופך, אתם מבינים, זה דבר גאוני. זאת אומרת, אתה מבין שהחבר'ה האלה לא מסוגלים להחזיק ראש, מה שנקרא, בלי שיספרו להם סיפור טוב, ועבודת אלילים הרי הבינה את הטבע האנושי הזה, ולכן היא מספרת סיפורים טובים, ולכן מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לספר סיפור טוב שאמור להביא אותנו בדיוק לפעילות המאופכת לעבודת כוכבים. אם תעשו את זה, וכאן אני מפעיל את כל הפחדים, שבגללם אתם עשיתם את מה שעשיתם, יצא לכם לא X, יצא לכם לא X. איפה אני? כן. אלה הנושאים את דבר ברית אשר קראת השם, אתה תמצא שנושא זה חוזר בכל התורה. כלומר, שמפולחן הכוכבים מתחייבים עצירת גשמים וחורבן הארץ. הפך, מה שעובדי עבודה זרה היו נועמים לאנשים כדי שיעבדו אותם. כי שורש התורה, זה משפט חזק, היא הסרת אותה דעה ומחיית עקבותיה. אתם מבינים? הוא אומר שכל התורה כולה כנגד עבודה זרה. אני אגיד בצורה אחרת. להגיד את האמת המונותאיסטית, אפשר לומר בדרך מאוד קצרה למבין ולמשכיל. כל המערכת התורנית היא בעצם בית ספר. אתם יודעים כמה זמן אנחנו בבית ספר? אנחנו עושים מנגנון מאוד מפותח כדי להגיד משהו מאוד פשוט. הדבר הפשוט זה היה מתורבת. אבל בשביל זה אנחנו צריכים לעשות המון דברים בדרך. כל המהלך בדרך הוא בעצם אמצעי המתבטל מול המטרה. כאשר מגיעים למטרה. ואז אנחנו מגיעים לשאלה של, זה נכון לגבי התורה כולה. עכשיו, מה קורה לגבי הקורבנות גופם? ואז מגיע הרמב״ם בפרק המפורסם שלו, בחלק שלישי, פרק למד ב', וזה נמצא אצלכם במקור מספר 4,
וכאן הוא עוקב אחרי הפילוסופיה החינוכית של משה או אלוהים בנותנו לעם ישראל את פרשת ויקרא. והוא אומר את הדברים הבאים, וכאשר שלח השם יתברך, משה רבינו עליו השלום, לתתנו ממלכת כהנים וגוי קדוש, בידיעת השם, בידיעתו יתברך, ואמר, ועבדתם את השם אלוהיכם, והיה המנהג המפורסם, כן, שוב אנחנו נכנסים למפורסמות, למקובל, בעולם כולו, שהיו אז רגילים בו בעבודה, סליחה, בו, והעבודה הכוללת אשר גדלו עליה להקריב מיני בעלי חיים בהיכלות ההם, אשר היו מעמידים בהם מצלמים ולהשתחוות להם ולקטר לפניהם. והעובדים הפרושים היו אז האנשים הנותנים לעבודת ההיכלות ההם העשויים לשמש ולירח ולכוכבים, כמו שבארנו. אני נכנס לתוך מערכת שהיא מערכת בעצם, שהיא בנויה. אני אגיד בצורה כזאת, יש חג. אנשים רגילים לחג, אני שואל, איך אני בונה חג? איך יוצרים ריטואל? זו שאלה שהחברה הישראלית שואלת כל הזמן. איך יוצרים ריטואל? איך יוצרים את יום הזיכרון לרצחו של רבין? איך יוצרים ריטואל? עכשיו, מה הרמב״ם אומר? ריטואל לא עובד בלי הדברים הנחשבים למפורסמים. עכשיו, הדברים שנחשבים למפורסמים הם תמיד דברים שקשורים לדמיון. כך תרבויות בלתי משכילות יוצרות ריטואל. למשל, יום העצמאות זה מצליח קצת. למה זה קצת מצליח? בגלל חידון התנ"ך? בגלל שנותנים פרס ישראל? לא, בגלל המנגל. זאת אומרת, יש ריח טוב באוויר, כולם הולכים להקריב את כל... הם מקטרים על כל עץ, מתחת לכל עץ רענן, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק, אנחנו צוחקים, כי אנחנו... זה לא רציני, אבל זה מאוד רציני. החבר'ה הולכים לקטר, והריח הוא ריח טוב, ויושבים מסביב, ואוכלים, וזה בדיוק מה שקרה במקדש. החבר'ה ישבו במעגלים, והיה ריח טוב, והם דיברו ושוחחו והכל היה בסדר, זה היה חג להשם. עכשיו הסיפור הזה הוא סיפור ריטואלי שנוגע בדברים האנושיים, הוויזואליים, הדמיוניים, הרגשיים, כל אותם דברים שאלוהים חשב בתוכנית שלא צריך כשהוא יצר את גן עדן. ואז הייתה הנפילה, עכשיו לא נלמד את גן עדן והנפילה של הרמב״ם, אבל זה הסיפור שם. אי אפשר להחזיק מעמד כל הזמן במצב של חשיבה אנליטית העוסקת רק במושגים של אמת ושקר. ברגע שאתה מכניס אנשים לדבר כזה, וזה אוטופיה שהם יהיו במצב כזה, אוטופיה, זאת אומרת זה גם לא היה. ברגע שהם יהיו במצב כזה, באותו רגע גם הם יפלו. הם יחשבו במושגים לא של אמת ושקר, הם פתאום יחשבו במושגים של טוב ורע, או אם תרצו יפה ומכוער. כן, עכשיו, אז מה עושים? הם רגילים לקורבנות. ואז אומר כך, לא גזרה חוכמתו ותחבולתו המבוארת בכל בריאותיו, שיצוונו להניח מידי העבודות ההם כולם ולבטלם. זאת אומרת, לא יעלה על הדעת שאם אני רוצה להפוך את החבר'ה האלה ללומדי פיזיקה, כן, אני עכשיו חוזר לבית ספר. אני רוצה שהם ילמדו פיזיקה. הם לא רוצים ללמוד פיזיקה. אתם מבינים? למה הם לא רוצים ללמוד פיזיקה? מה הם רוצים לעשות? לשחק כדורגל. זה מה שהם רוצים. הם רוצים את המשחק הרגשי שקוראים לו כדורגל. והתשובה היא, אם הם רגילים לשחק כדורגל, ואני רוצה להביא אותם לתכלית, וזה מה שנקרא מעשה בראשית, שילמדו פיזיקה, אם אני מחנך חכם, אני אוציא אותם למגרש. ונשחק כדורגל, ותוך כדי זה נלמד פיזיקה. וזה מה שהם עושים, כי אם היה גוזר עליהם להיכנס לכיתה וללמוד פיזיקה, זאת אומרת לא עושים יותר קורבנות, כי אז היה מה שלא יעלה בלב לקבלו. כפי טבע האדם שהוא נוטה תמיד למורגל. והיה דומה אז, תשימו לב מה הוא רומז פה, והיה דומה אז כאילו יבוא נביא בזמננו, זה שיקרא לעבודת השם, שזה בעצם למה? להכרת האמת, זאת אומרת, נניח שסוקרטס היה נכנס פנימה, או אפלטון,
כן? היה נכנס פנימה והיה קורא לעבודת האמת וללימוד האמת, ללימוד המדעים וכו' וכו'. ויאמר השם ציווה אתכם שלא תתפללו עליו, ולא תצומו ולא תבקשו תשועה בעצרה, אבל תהיה עבודתכם מחשבה מבלתי מעשה. על פניו, זה בדיוק מה שצריך להתרחש. זה הסיפור של גן עדן. אבל לא יעלה על הדעת שאני אבוא לקהל הזה, אני יכול לדבר על הקהל הזה, כולל אותי, כן? ואני אגיד, חבר'ה, הבה ניצור תרבות ללא ריטואלים. באותו רגע המערכת התרבותית בכלל לא מתרוממת. אין תרבות ללא ריטואלים. ומפני שזה השאיר השם מיני העבודות, ומפני זה השאיר השם מיני העבודות ההם, והעתיקה מיותם לנבראים ולעניינים דמיוניים שאין אמיתות להם ולשמו יתברך. וציוונו לעשותן, לא יתברך. אתם יודעים, זה בדיוק הסיפור. זאת אומרת, אתה תקטר, אבל במקום שאתה תכוון את מעשיך לעבודה זרה, שזה הקידוש, סליחה, שזה לראות משהו בתוך העולם כקדוש, אתה תכוון את ליבך, את המנגל, אל הדבר שהוא הקדוש הטרנסדנטי. כן? גם לאומות אחרות היו מקדשים. גם באומות אחרות לא כל דבר מותר בכל רגע. להפך, חלק בלתי נפרד מהפיכת הטקס לטקס קדוש, או יותר נכון בהקשר המונותיסטי לטקס מקודש, זה על ידי זה שאני אומר, כן, תשמעו קורבן כן, אבל רק שם, רק בזמן מסוים, רק לידי אדם מסוים, על מזבח מסוים. וזה מעצים את האירוע. טוב, עכשיו אתם מבינים לבד שהעמדה הזאת היא עמדה שמרכזת את הכל אל התכלית האחת. התכלית הזאת זה הכרת האמת. הכרת האמת, ממילא. תשימו לב. הרמב״ם מסיק באופן לוגי שכל חברה שהגיע אל התכלית, גם אם היא לא הגיעה אל התכלית הזאת על ידי אותם אמצעים, אני לא אגיד נלוזים, כי זה לא נכון מבחינתו של הרמב״ם, אבל גם אם יש חברה אחרת שהגיעה אל אותה תכלית ללא אותם אמצעים, החברה הזאת היא חברה של עובדי אלוהים. חד וחלק. וזה בדיוק יחסו למוסלמים. וכך הוא אומר, ואנחנו מדלגים, כי אין לנו זמן, במקור מספר 5. אלו הישמעאלים אינם עובדי עבודה זרה כלל, וכבר נחרטה מפיהם ומליבם, והם מייחדים לאל התעלה ייחוד ראוי שאין בו דופי. אתם מבינים? נשאלת השאלה, איך אנחנו צריכים להתייחס למכה? או איך צריכים להתייחס לאבן במכה? כן, והתשובה היא, האם מדובר בטקס של עובדי עבודה זרה, שכולם באים ומסתובבים סביב האבן השחורה? הרי ברור, אנחנו יודעים, שהטקס הזה הוא טקס לפני התקופה המוסלמית, היה טקס של עובדי עבודה זרה. עכשיו אתם מבינים לבד, זה שהטקס הזה היה טקס של עובדי עבודה זרה לפני התקופה המוסלמית, לא מעלה ולא מוריד, שהרי הקורבנות, כפי שאנחנו מבינים אותם בתורה שלנו, גם הוא היה טקס של עבודה זרה. השאלה זה לא מה אתה עושה, השאלה היא מה אתה מתכוון. אם היינו עושים עוד קצת, אם הייתם נשארים איתי עד 8 ו-9 וזה, היינו מדברים על קאנט. זה ממש עמדה קאנטיאנית. זאת אומרת, העיקר זה לא המעשה, העיקר זה הכוונה. זאת אומרת, האדם נבחן על פי התכוונות נפשו, לא על פי פעילות איבריו. איבריו הם צל בלשונו של אפלטון. ואילו המחשבה נוגעת באור. גם הכוזרי קרא את אפלטון. נכון? ואז הוא אומר כך, ולא מפני שהם משקרים ומחזבים עלינו, נחזב אנחנו עליהם. זאת אומרת, בשום פנים ואופן, הכרת האמת לא יכולה להיות מעוותת בגלל אי צדק של החברה שנמצאת מולך. שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו חזב. טוב. ועכשיו. זה העמדה הפילוסופית. עכשיו נשאלת השאלה, איך עולם הקבלה רואה את כל מה שאני אמרתי? שאתם מבינים לבד שכל מה שאני תיארתי עד עכשיו היה לחלוטין נורמטיבי וסוציולוגי. בחברה הזאת אנחנו מחליטים שאנחנו מקדשים את המקדש על ידי הפעילויות הללו והללו,
זה שייך לחברה שלנו, אין לנו שום בעיה עם חברות אחרות, הן עושות את זה בצורה אחרת. המקדש שלהם לא קדוש מבחינתנו, אבל אנחנו מבינים מה הם עושים. וכולנו מכוונים אל אותו קדוש טרנסדנטי, התפיסה, כן? אם אנחנו חברות דתיות. אבל התפיסה האימננטית באופן עמוק חושבת שכל מה שאני אמרתי עד עכשיו זה טעות עמוקה, חוסר הבנה לגבי מה שמתרחש כשאנחנו מדברים על פרשת ויקרא. מי שלא מקבל את העובדה שהעולם הוא, איך נקרא לזה, בדיאלוג עם מערכת של עולם אחר, לא מבין את מה שמתרחש. גם פה אני אנסה לתרגם לכם את הדבר הזה, ואני אגיד את זה בצורה אפלטונית. כן, אם אני שיחקתי עם אפלטון בהקשר של הפילוסופים, עכשיו אני מגייס את אפלטון להקשר של המקובלים. מי שחושב שמה שהוא רואה זה הסיפור, ולא מבין שבעצם מה שמתרחש בתוך המערה, והצללים בתוך המערה, זה אפשרי רק בגלל שיש את האור שנמצא למעלה, זאת אומרת, את עולם הרוח, את האידאות. ומי שלא מבין שעולם האידאות הוא הדבר שמחזיק את מה שמתרחש למטה, לא מבין מה הוא רואה. לשון אחר, כשאנחנו מתבוננים על הקדוש, או על האזורים הקדושים, או על הזמנים הקדושים, אנחנו חייבים להבין שאנחנו עומדים מול מציאות של טרנסדנטי. וכאן נכנס תפיסה אחרת לגמרי שלגבי מה זה אל. האל הפילוסופי הוא אל טרנסדנטי, הוא אל עליון, אי אפשר להגיד עליו שום דבר. תורת התארים השליליים נכנסת כאן לפעולה. כל דבר שאני אגיד עליו אני יכול להגיד רק באופן שלילי. אין שום חשיבה חיובית או פוזיטיבית לגבי אותו אל. אתם גם מבינים שכל הטריקים שעוסקים בדמיון, בסיפור, במיתוס, הם טריקים חינוכיים שבעצם ברמה הגבוהה ביותר שלהם צריכים להתבטל ולהפסיק לדבר בהם. לא כך לגבי התפיסה האימננטית. בתפיסה האימננטית האל הוא פרסונלי. יש בו מרכיבים שונים, יש בו ספירות שונות. כל ספירה יש לה שם. לכל שם יש שמות נרדפים. אנחנו מדברים על היכלות שלמים, אנחנו מדברים על אולמות שלמים, אנחנו מדברים על ספירות שאפשר לטייל בהם, אפשר להידבק בהם, אפשר להיכנס בהם, אפשר להזדווג איתן. מדובר באל שחוויית הדבקות בו, אגב חוויית הדבקות גם נמצאת בחוויה הפילוסופית, אבל חוויית הדבקות היא חוויית דבקות פיזית ממש. החוויות האנושיות שאנחנו חוברים כאן למטה הם נאמרים בלשון זו בגלל שבמובן מסוים גם החוויות האלה מתרחשים למעלה. כן? או בלשון שאתם מכירים, כשמישהו מניח תפילין למטה, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מניח את התפילין למטה. כשידי זזה למטה, היד העליונה גם זזה למטה. יש איברים לדמות האלוהית הגבוהה. יש יד ימין ויש יד שמאל. יש רגל ימין ויש רגל שמאל. יש עמוד שדרה, יש איברי מין. יש חיים של הזדווגות, יש זכר ונקבה בעולמות העליונים. וכל מה שמתרחש בעליונים זה בעצם הסיבה למציאות המורכבת של ימין ושמאל, של דין וחסד, של שלילי וחיובי, של אור וחושך, של זכר ונקבה שנמצא בתוך התחתונים. אתם איתי עדיין? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שכל תמונת העולם משתנה כשאנחנו נכנסים לתוך החשיבה הקבלית. והיא בעיקר מתחדדת על פי החשיבה הקבלית כשאנחנו מגיעים לעולם הקורבנות. או באופן יותר כללי, לעולם המצוות. מה מתרחש בעולם המצוות? אני הולך לעשות איתכם ממש סקירה קצרה, או טיול קצר בעקבות הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, גדול המקובלים כן, שעומד מול הרמב״ם וכנגד הרמב״ם, והוא אומר כך במקור מספר 7. וטעם והתהלכתי בתוככם, שתהיה הנהגתי בכם מפורסמת, כמלך מתהלך בקרב מחנהו,
מספיק להם כל צור, מספק להם כל צורכם, או מספיק להם כל צורכם, וזה דרך דברי הברית כפשוטם, והוא אמת, וכך יעשה בהן בוודאי. אני שואל את עצמי את השאלה, למשל, אני אתן לדוגמה, אתה אמרת מקודם לגבי עם סגולה. מה זה ארץ הקודש? מה זה ארץ הקודש? אז התשובה הפשוטה, התפיסה הנורמטיבית סוציולוגית, תגיד מה זה ארץ הקודש? ארץ הקודש זה ארץ שקידשנו אותה. זאת אומרת, ארץ מקודשת, זאת אומרת, איך היא מקודשת? אם אנחנו נלך על פי הרמב״ם, אנחנו נגיד היא מקודשת על ידי כיבוש וחזקה. כך הרמב״ם אומר. ארץ ישראל מקודשת על ידי כיבוש וחזקה. לא כבשו ולא ישבו, זה אומר שהיא לא קדושה. זאת אומרת, אם אתה לא עושה, מה שנקרא, אם אתה לא משקיע, אין אהבה. זה התפיסה של המקודש על פי התפיסה הנורמטיבית סוציולוגית. מה יגיד הרמב״ן? הרמב״ן יגיד, אנחנו מדברים על מערכת של ספירות. עכשיו אני לא רוצה ממש להיכנס איתכם לדבר הזה, אבל שלושת הספירות העליונות, שהן באמת ספירות, יש את כתר, חוכמה ובינה. כתר, חוכמה ובינה, ומתחת לשלושת הספירות הללו, שהן נחשבות לשיא, מי שמגיע אליהם נמצא במצב של הזיווג העליון ביותר, מתחתם יש מערכת של ספירות, שבע ספירות תחתונות, הנמוכה ביותר היא שכינה, מלכות. בסדר? עכשיו, על פי הרמב"ן, וזו תפיסה שמיוחדת לרמב"ן, בניגוד לזוהר, שזה הספר החשוב ביותר בעולם הקבלה, שרואה את ארץ ישראל כספירת מלכות, כספירה התחתונה ביותר, ארץ ישראל זו ספירת בינה. מה זה ספירת בינה? ספירת בינה זה ספירת הדין. קודם כל היא, היא נקבה, אני חושבת לנקבה, היא ספירת הדין. ארץ ישראל, אם אתם רוצים, תסתכלו על, זה הולך כך, בינה נמצאת למעלה, היא מאירה על ארץ ישראל, כל מה שמתרחש בתוך ארץ ישראל מואר או מושגח תחת עיני ספירת בינה שהיא ספירת דין. אגב, מה זה דין? גבולות, חוק, מצווה. כן? זאת אומרת, ארץ ישראל היא ספירה, היא מושגחת באופן ישיר על ידי ספירה שכל עניינה זה עולם של חוק ומצווה, ואילו כל הארצות האחרות אינן מושגחות באופן ישיר על ידי האלוהות, אלא הן מושגחות על ידי מלאכים שמייצגים את האלוהות. זאת אומרת, עכשיו תראו את ההשלכות של זה. ההשלכות של זה למשל, זה שרק בארץ ישראל, על פי התפיסה הזאת, מקייבים מצוות. וכל הקיום מצוות בחוץ לארץ, על פי התפיסה הזאת, יהיה בבחינת הצידי לך ציונים, זאת אומרת, רק התאמנות לקראת הרגע הדמונים, אם אתם רוצים, של להגיע לארץ ישראל ולחיות תחת עיני בינה, וההבנה שאם אתה לא מקיים מצווה מסוימת, הרי אתה אף מארץ ישראל כמו טיל. עכשיו, המהלך הזה, עוד פעם, זה נכנס לתוך הדבר, ותם והתהלכתי בתוככם, שתהיה הנהגתי בכם מפורסמת כמלך המתהלך בקרב מחנהו. אתם נמצאים בפלטרין של מלך. מספיק להם כל צורכם, וזה דרך דברי הברית כפשוטן, והוא אמת. וכך יעשה בהם בוודאי. עכשיו שימו לב, האמת הזה זה גם כן דבר מעניין. יש כאן שתי מערכות אמת. קודם כל זה האמת הפילוסופית שאני נתתי לכם הרצאה עליה חצי שעה, שזה הרמב״ם, אמת, לעומת המיתוס, ואילו התפיסה השנייה של הרמב״ן אומר, רבותיי, הסיפור, אנחנו לא עוסקים כאן במיתוסים, אנחנו מתעסקים כאן בתיאור העולם על דרך האמת באמת. יש כאן מערכת עמוקה שצריכים לתפעל אותה, והאדם מתפעל אותה. אבל על דרך האמת, הברכות האלה עוד הן ברכות שמיים בעליונים. כמו שפירשתי ונתתי שלום בארץ, ולא תגאל נפשי אתכם, וכן והתהלכתי בתוככם, רמז למידה שקראו רבותינו שכינה. מין ונתתי משכני בתוככם, ואומרים שכינה שורה בישראל. ואמרו בבראשית רבה, עיקר שכינה בתחתונים הייתה. אנחנו מדברים על
השריית שכינה ממש בתוך התחתונים, כדרכה של התפיסה האימננטית. ומה לגבי הקורבנות? אותו דבר. וכאן הרמב"ן נוטל את הרמב"ם, שקראנו אותו מקודם, ומבקר אותו באופן ישיר. והוא אומר כך, ואני נמצא במקור מספר 9. ואמר הרב במורה נבוכים, כי טעם הקורבנות, בעבור שהמצרים והכסדים, אשר היו ישראל גרים ותושבים בארצם מעולם, היו עובדים לבקר ולצון. אתם מבינים? זאת אומרת, הוא חושב שכל המערכת הריטואלית הזאת, זה רק בגלל, מה נקרא, מנהגי חוץ לארץ. יש להם מנהגים. יבוא. כי כן התרפאו האמונות הרעות שהם מדווי הנפש. זאת אומרת, זה טריק ליצור איזשהו מהלך חינוכי שיפתור אותם מהמנהגים הנלוזים שהם תפסו ב, אני יודע מה, בניו יורק. כי כל מדווה וכל חולי לא יתרפא כי אם בהופכו. זאת אומרת, אני פשוט עושים את ההפך. אלה דבריו ובהם מעריך. זאת אומרת, הוא גם מדבר יותר מדי. והנה הם דברי הוואי. אתה כנראה גלגול של הרמב״ם. אם יזבחו אותם לשם הנכבד, זה כבוד להם ומעלה? זאת אומרת, איך אפשר בכלל להגיד? איך אפשר בכלל להגיד שמעשה נלוז הופך להיות לכבוד עבור אלוהים, שהוא האל הטרנסדנטי על פי תיאורו של הרמב״ם? ועכשיו הוא מביא ראייה מיתית מתוך הסיפור המקראי. הרי הוא אומר כך, והם עצמם כך הם נוהגים. והנה נוח, בצייתו מן התיבה, עם שלושת בניו, אין בעולם כסדי או מצרי יקריב קורבן. אתם מבינים, אם אתה רוצה להגיד שמדובר במהלך חינוכי, אנשים שאין להם בעיות חינוכיות, לא צריכים להיכנס לתוך הסיפור הזה. כשמתחילים את כל הסיפור מההתחלה, למה אז הוא מקריב קורבן? גם אז הוא צריך לצאת מתוך מנהגי העבודה הזרה שלא נמצאים. מה התשובה? אין תשובה. יש תשובה. זה לא, אפשר לחשוב מה הרמב״ם היה אומר. נו, מה הרמב״ם היה אומר? לא, לא, רק שנייה, לא, אתה מתחיל במקום אחר. לא, לא. טוב, אבל אני התכוונתי הפוך. אני התכוונתי מה הרמב״ם היה אומר לטענה כזאת, והטענה הייתה פשוטה. נוח לא נמצא ברמה הפילוסופית הגבוהה ביותר. זאת אומרת, כשהוא יוצא מן התיבה, המהלך הראשון שהוא עושה, זה עצוב, זה בעצם שרידים של אותה עבודה זרה שהביאו את המבול. הוא לא מסוגל להתכוון לאלוהי באופן ישיר. הוא עסוק במיתוסים. כן? הרי אנחנו לא מדברים על אדם שנמצא בגן עדן. הלאה. כן, אז למה הוא מקריב? והרי כתוב, ואמרו, ואמר בו, וירח השם את ריח הניחוח. וחלילה שלא יהיה בהם שום תועלת ורצון, רק שוללות עבודה זרה מדעת השוטים, זה לא יעלה על הדעת, שכל המהלך הזה הוא רק טריקים חינוכיים שאמורים להיות מקבילות של משחקי כדורגל במקום שיעורי פיזיקה. יש כאן חוסר הבנה עמוק לגבי מה מתרחש במשחק הכדורגל. משחק הכדורגל הזה הוא משחק רציני. אני עכשיו מדבר על קורבנות. וכך הוא אומר במקום מספר 10. ויותר ראוי לשמוע הטעם שאומרים בהם. כי בעבור שמעשי בני אדם נגמרים במחשבה ובדיבור ובמעשה. אתם יודעים, זה עולם אחר לגמרי, ופה באמת צריכים. מבחינה פילוסופית יותר קל להגן על הרמב״ם. אבל יש רגע אחד שבו הרמב״ם הופך להיות קצת, הייתי אומר, חומת ההגנה שלו נחלשת. העולם בנוי מחומר. העולם בנוי ממעשים. רגשות, חלומות, חזיונות הם חלק בלתי נפרד מההוויה האלוהית. גם על פי הרמב״ם. כל המהלך הפילוסופי של הרמב״ם מכוון לדבר אחד. הוא לא אומר את זה. הוא לא אומר את זה כי זה סותר באופן עמוק את כל המהלך של החשיבה היהודית.
אבל כל המהלך הפילוסופי הוא בעייתי למחשבה יהודית. באיזה מובן? שהמהלך הפילוסופי בעצם רוצה לטעון טענה אחת, וזו הטענה של סוקרטס. והטענה של סוקרטס היא שאין אמת יותר גדולה מהסיפור של המטאפיזיקה. הפיזיקה זו בעיה, בית כלא. על זה אמרו חכמים, טוב לו לאדם שלא נברא משנברא. כל הסיפור הזה בעצם זה טעות. עכשיו, העמדה הזאת היא עמדה מאוד פסימית. היא עמדה מאוד אופטימית בגלל שהיא גם יודעת איך אפשר לצאת מפה. סוקרטס למשל ארגן לעצמו את היציאה באופן מאורגן. והעמדה הזאת לא עולה בקנה אחד עם כל הסיפור המקראי. וכך אומר הרמב"ן, תשימו לב, הוא אומר כך, ויותר ראוי לשמוע הטעם שאומרים בהם. כי בעבור שמעשי בני אדם נגמרים במחשבה, בדיבור ובמעשה, יש כמה רבדים לאדם. מחשבה, דיבור, מעשה. והתרבות מתייחסת ברצינות לכל אחד מהדברים הללו כמקום, כאירוע או כרובד שהאלוהים מצוי בו. ולכן ציווה כי כאשר יחטא, יביא קורבן ויסמוך ידיו עליו כנגד המעשה, ויתוודע עליו בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה. זאת אומרת, כל המהלך המיתי הזה בעצם הופך להיות הוא הופך להיות למתכון מדויק שאמור לטפל ברבדים השונים של ההוויה ובהוויה של החטא. איך מטפלים בדבר הזה? אני אגיד בצורה כזאת, כי אני צריך לסיים עוד שתי דקות. דקה. נכון? זאת אומרת, איך... אני אגיד זה ככה. חטא יוצר בעיה בזרימה של הכוחות העליונים אל הכוחות התחתונים. זאת אומרת, ברגע שנוצר חטא, יש חוסר הרמוניה בעולמות העליונים שאינו מאפשר את ההרמוניה, את הזרימה, את החיות בעולמות התחתונים. עכשיו, כיצד מארגנים שרברב לסיפור הזה? איך פותחים את הסתימה? פתיחת הסתימה היא פתיחה מדויקת, הדורשת מהלך מדויק, והתורה הופכת להיות למנגנון או להוראות הפעלה מדויקות של איך מתעסקים בעולמות העליונים על מנת לפתוח אותם. כל המבנה של התורה הופך להיות אחר. הוא מפסיק להיות אמצעי. הוא מתחיל להיות סיפור המיתוס של העולם העליון, שדרכו אני מבין איך העולם העליון בנוי, וממילא אני יודע איך להתקשר אליו בחזרה. הקורבן הופך להיות למכשיר שדרכו אפשר לפתוח את מה שנסתם, וליצור את אותו שפע מהעליונים לתחתונים. טוב, אני ניסיתי לתאר לכם כיצד מעולם הקדושה עבור ברמב״ם וברמב״ן אפשר לארגן את כל מה שמתחולל בפרשה שלנו של מושג הקורבנות. אבל מכיוון שאתם ממש לא רוצים להישאר איתי, אני הייתי יכול לארגן לכם את כל החיים דרך זה, אבל אמרו לי שאני חייב להפסיק, אז כל טוב, שבת שלום.